אביגיל, קומי. מה את רוצה? בוקר, ואת זוכרת שהבטחנו לצופים שלנו סגרת יום שלנו? כן. אז בואי נתלבש. יאללה. תלבשי את זה. למה שאת תגידי לי מה ללבוש? כן, ככה אתם רואים, ככה זה סגרת יום של כל יום. תמיד מעצבנת. וטוב, אז תחליטי. יודעת מה? אני אלבש את זה. אני אלבש את זה לא כי את אמרת לי, אני אלבש את זה כי זה יפה. בסדר. טוב. אני אלבש את זה. תלבשי את זה, זה לא אמור לעניין אותי. טוב, יאללה. כן, רגע, חכי. איפה החולצה שנפלה לי? הכל נופל לך? טוב, זה לא משנה. נמשיך. כן. מאי, בן, קומו. מאי, בן. הם לא יקומו בחיים. הם כאלה עייפים. האם את העזת להפריע לי בשנת היופי שלי? כן. האם זה נכון? גם את, אבישג? כן, נראה לי. כן, נראה לי. אז אתם תסתערו על זה בגדול אני אומרת. מה קורה פה? מפריעים לי שאני גם שנת יופי? שליחצו לנו מהחדר. אוקיי. משוגעים. טוב, בואי נסב. אני אכין לנו משהו לאכול. בינתיים הם יחזרו לישון. אני אכין לנו משהו לאכול. רוצה את זה. אני אקח את זה. סבבה. טוב. האם אני מריחה את זה? זה אוכל. כן, בואו נלך לאכול. רגע, אנחנו לא לבושים. אני לובשת. אתה לובש את זה. אני לובשת את זה. יאללה. לאכול. מה אתם עושים פה קופיפים? באנו לאכול כי ערכנו אוכל? חכו לאמא שתקום. אבל אנחנו רוצים אוכל. בסדר. מה אתם בדרך כלל אוכלים? ארטיק, ארטיק. אז קחו לבד. כן, קחו לבד. טוב. למה אני צריכה להתאמץ אחרי שנת יופי שבכלל לא ישנתי? תיקח אתה גם אתה לבד, אני התאמצתי מספיק. טוב.
סגרי את את המקפיא, לא אתה תסגור את המקפיא. אתה תסגור. אנחנו נסגור. אפשר לעשות כלום בבית הזה. טוב, אבל עדיין לא סיימנו את סדרת היום שלנו. ארטיק. מה קורה פה? לקחנו אוכל ועשינו סדרת יום. אוקיי, אבל אתם עושים מלא רעש. אני חוזרת לישון. יופי, ראיתם מה קרה. בוא מתוק שלי. רגע, אני עוד לא התלבשתי. מה עושה? אוי לא, אפשר ללכת לעבודה אוי, מושי. אתם צריכות ללכת לבית ספר, אנחנו יודעות. אוי. אנחנו יודעות. גם אנחנו ידענו. בטח מי לא יודע. אנחנו רק אכלנו. טוב, אז יאללה להתארגן, מהר להתארגן. טוב, אז ביי חברים. רוצים חלק 2 של סדרת בית ספר. אז אתם לא צריכים לחכות, כי עכשיו זה הולך לקרות. סדרת בית ספר. אוקיי. הולכים. כן, גם אנחנו נלך. רדי מהידיים. יאללה. אוי, אני עוד לא לבוס, אלוהים שמור. למה אני אסב על חיפושית? טוב, יאללה, מהר. הקומה השנייה. אוקיי, חברים, זאת הייתה טעות. היינו אמורים ללכת לקומה הראשונה, כן, והגענו אליה. טוב, אתם תחכו פה, אני הולכת לשירותים. ואת זה לא מצלמים. כן, בטח שלא נצלם. אני שמה עלייך עין. כן. אני רק הולכת לצלם להם את הבית היפה שלנו. אוקיי, הייתי צריכה את זה. הייתי לגמרי צריכה את זה. אוי. איך. אני אהרוג אותך. את צילמת את זה. אין בעיות. אני אשבעת לך שאת תשלמי על זה. מה? מה קורה בנות? בינתיים כלום. טוב, אבל אני צריכה שאחת מכם תשמור לי על התינוק ולא תלך היום לבית ספר. זאתי זאתי אני אשמור על תינוק. הפסק תלך לבית ספר ותעבוד. תלמד. אוקיי, תודה רבה. אני חייבת ללכת לעבודה. מזל שיש לי אותך. אין בעיה. אני אלך לבית ספר. אני אנקום בך על זה. אוקיי, איזה תיקו שלי בכלל? אני לא יודעת. כי רגע עברנו לפה. זה יכול להיות. זה.
אתם באים. כן, אבל אנחנו נבוא בחלק 2, חלק 2 של הבית ספר. כן, הבית ספר. ביי.